היי לכולם, צהריים טובים. היום אני רוצה שנדבר על שלב הממליצים. מה בעצם אנחנו עושים כשאנחנו חוששים שהממליצים לא ייתנו עלינו המלצה שהיא מספיק טובה. אז מה שאני בעצם ממליצה לעשות זה קודם כל לדבר עם הממליץ, להסביר לו את החשיבות, באמת שהוא ידגיש את החוזקות שלכם, זאת אומרת במה הייתם טובים בתפקיד, כי זה בעצם הדבר שהכי המעסיק העתידי מעוניין לשמוע, ובזה בעצם ההתאמה נבדקת. זהו, וגם תגידו גם למעסיק כמה זה בעצם חשוב לכם להתקבל, כמה המשרה הזאת זה משהו שככה מאוד נראה לכם ומאוד אתם מקווים לעבור, וספרו לו על החברה ועל התפקיד. ככה לדבר אולי טיפה גם אל השכל וגם אל הרגש. בסופו של דבר עבדתם אצל אותו מעסיק תקופה, אז אני בטוחה שככה אף אחד לא רוצה להכשיל פה, אף אחד. וזהו, אני פה אם אתם מרגישים תקועים, אם אתם מרגישים שאתם צריכים להתייעץ עם מישהו, עם ככה דמות מקצועית, אני פה בשבילכם, תפנו אליי. שיהיה יום טוב.